מה זה? עזוב, זה משהו ביני לבין נועה. נו, מה שאת הולך, תביאי לראות. לא, לא. באמת לא. אל תעשה לה את זה, שאול. אתה יותר טוב מזה. אלק, אל תעשה לה את זה. תעלה את זה לפייס. אתה יודע כמה לייקים זה יקבל? אתה תהיה ויראלי בטירוף, הכי ויראלי. אתה תהיה ויראלי בקטע רע. כולם יזכרו שאתה האפס הזה שמעלה סרטונים מביכים של אחרים. אחי המלאך, אתה לא מבין כלום מהחיים שלך, לך לישון. באמת? אתה יודע שזאת עבירה על החוק להעלות תמונות כאלה של אחרים? אלק, עבירה על החוק. הוא קטין. למה התמונה שנועה שלחה לי נמצאת בפלאפון שלך? אתה שלחת את זה לכולם? עוד לא, אבל מה אכפת לך? זה צחוקים. מה צחוקים? אתה יודע מה זה יכול לעשות לה ומה זה יעשה לך? מה זה יעשה לי? אתה יודע שזאת עבירה על החוק לשלוח תמונות כאלה של אחרים. אלק, עבירה על החוק. אני קטין. חוץ מזה שבאמת אפשר להרוס חיים של מישהו, ברגע שאתה מעל גיל 12 ושולח תמונות כאלה של אחרים, זו עבירה על החוק. באמת? לגמרי.